תודה רבה, פרופסור קרונפלד שור. אני מקבלת להזמין את המרצה הרביעית במושב אחר הצהריים, עירית אלוני. לעירית תואר ראשון באוניברסיטה העברית בביולוגיה עם חטיבה בסטטיסטיקה בהצטיינות, ושני תארים שניים, אחד בסטטיסטיקה ואחד באקולוגיה, שניהם מאוניברסיטת פנסילבניה. עירית עבדה שנים כסטטיסטיקאית ונתנה ייעוץ סטטיסטי ועזרה בניתוח נתונים לחוקרים בתחומים שונים. בימים אלו סיימה את התואר השלישי שלה באקולוגיה באוניברסיטת בן גוריון. עירית תרצה על חלק מעבודת הדוקטורט שלה בנושא השפעת האקלים בצפון מזרח אפריקה על נדידת האביב של ציפורי שיר. בבקשה. טוב, שלום לכולם. אז כמו שנאמר פה, אני אדבר על השפעת האקלים. עכשיו שומעים? אוקיי, אני אדבר על השפעת האקלים באפריקה, על נדידה בחלק מציפורי השיר. את הציפורים אנחנו יכולים לחלק, את עולם הציפורים לשניים, מינים יציבים ש... מה? עכשיו שומעים? אוקיי. אז את עולם הציפורים אנחנו יכולים לחלק לשניים. מינים יציבים שמבלים את כל ימות השנה באותה סביבה, ומינים נודדים שנודדים מאזור לאזור לאורך השנה. עכשיו, מרבית המינים, לפחות באזור שלנו, מקננים באביב בתחילת הקיץ, ועם סיום עונת הקינון הם מתחילים, הנודדים שביניהם, לארוז בזמדות, לגור שומן, ויוצאים דרומה לאזורי החריפה, חריפה מלשון חורף. שם הם יבלו את תקופת החורף, לקראת האביב הם שוב יאגרו שומן, ויחזרו צפונה לאזורי הכינון, למחזור חיים נוסף. עכשיו, אתם רואים כאן מפה של נתיבי הנדידה העיקריים שמחברים בין אירופה ומערב אסיה לבין אפריקה. והנתיב הירוק כאן, או הנתיב הבולט מכולם, חולף גם דרך ישראל. ואתם רואים שבדיוק באזור שהוא חולף דרכנו נוצר צוואר בקבוק, שמנקז אליו בסתיו מינים מכל רחבי אירופה ואסיה לאפריקה, דרך האזור שלנו, ובאביב בחזרה מכל רחבי אפריקה לאירופה ואסיה. ובזכות צוואר הבקבוק הזה שחולף דרכנו, אנחנו יכולים ליהנות כאן בשמי ישראל מסדר גודל של 500 מיליון ציפורים, 500 מיליון ציפורים שחלפות דרכנו בכל עונת הנדידה, ואנחנו מונים כאן בזכות אותו צוואר בקבוק מעל 400 מינים שונים של ציפורים. עכשיו, דובר כבר כאן על השפעת שינוי האקלים. יש לו מספר השפעות כשזה מגיע לציפורים. קודם כל, אנחנו רואים צמצום מספרי ניכר של גודל אוכלוסיות ציפורים, עד כדי היעלמות של מינים מסוימים. עכשיו, כמובן, יש שורה ארוכה של גורמים שאחראית להיעלמות של הציפורים, אבל שינוי האקלים הוא ללא ספק אחד הגורמים החשובים. אנחנו רואים שינויים בנתיבי נדידה, עד כדי הפסקת נדידה של אוכלוסיות מסוימות. ואנחנו רואים שינויים פנולוגיים, זאת אומרת שינויים בתזמון של תהליכים כמו נדידה, רבייה וחילוף נוצות. עכשיו, ציפורים נודדות רגישות יותר ממינים אחרים משינוי האקלים, כיוון שהן תלויות באזורים גיאוגרפיים שונים בשלבים שונים של מחזור החיים שלהן, ומה שקורה באזורים גיאוגרפיים שונים הוא לא בהכרח זה, מבחינת ההשפעות של שינוי האקלים שונות באזורים שונים. וזה מביא אותי לבעיה שלפני 5 דקות נוגה דיברה עליה, בעיית חוסר ההתאמה, זה mismatch problem. באביב, בעיקרון, ציפורים משתדלות מימים ימימה להגיע מוקדם לאזור הכינון, כיוון שציפור שמגיעה מוקדם, קל יותר להשיג טריטוריה טובה, יש מעט תחרות, קל יותר לגשת או למצוא בן זוג או בת זוג מועדפים, וחשוב מכל, ההתחלה של עונת הכינון, הטלת הביצים, הדגירה, ניתן לבצע אותה במועד באופן כזה ששפע המזון
בשלב של הפקיעה והגידול של הגוזלים יהיה בשיאו. וכמו שנוגה אמרה, אנחנו רואים התחממות, במיוחד אם ראיתם במפה של נוגה, אזורים מסוימים באירופה שמתחממים מוקדם יותר, השלגים מפשירים מוקדם יותר, הצמחייה והחרקים יוצאים מוקדם יותר, ולכן כדאי לציפורים להתחיל לקנן מוקדם יותר. יחד עם זאת, הגעה מוקדמת לאזור החריפה תומנת בחובה גם סיכונים. אם ציפור מגיעה מוקדם, עלול להיות מאוד קר, אז דובר כאן על מין אחד שמצליח להחזיק במינוס 20 מעלות באחת ההרצאות, אבל רוב הציפורים נודדות כיוון שהן לא יכולות לשרוד בתנאים האלה, וציפור שמגיעה במזג אוויר קר מאוד עלולה לקפול למוות. וגם אם היא תצליח למצוא מקום להסתתר בו בלילה, היא תקום בבוקר ולא יהיה מזון, התוצאה עלולה להיות קטלנית באותה מידה. אז כמו שאתם מבינים, התזמון המדויק של מועד ההגעה הוא משימה לא פשוטה עבור הציפורים. ואם אנחנו מוסיפים על כך את שינוי האקלים והתנודות בשינוי האקלים, חוסר הפרדיקטביליות, הקושי לנבא מה ילד יום מבחינת אקלים, המשימה הזו של התזמון המיטבי של מועד ההגעה הופכת למשימה כמעט בלתי אפשרית. עכשיו, יש לא מעט מחקרים שראיתם גם ראיתם קודם, יש לא מעט מחקרים שמראים שחלק מהמינים אכן הקדימו את מועד ההגעה שלהם לאזורי הכינון, וגם את מועד הכינון, ויש לא מעט מחקרים שמצאו קשר קורלטיבי בין הגעה וכינון מוקדמים יותר לבין עלייה בטמפרטורות. אבל יש מעט מאוד מחקרים שנעשו באפריקה, באזורי החריפה, בעיקר בגלל בעיות פוליטיות שאנחנו כולנו מכירים. וזה מביא אותי לאחת משאלות המחקר שלי, שהייתה כיצד משפיעים התנאים באזורי החריפה באפריקה על נדידה בציפורי שיר. והיום אני אספר לכם על הממצאים שלי עבור שני מינים, ספחי התוכנים והחנקן הנובי. אז לצורך המחקר קיבלתי רשות באדיבות המרכז הבינלאומי לצפרות באילת להשתמש בנתונים שהם אוספים שם כבר 40 שנה. המרכז הוקם בשנות ה-70 על ידי דוקטור ראובן יוסף, מנוהל כיום על ידי דוקטור נועם וייס, ולאורך כל השנים האלה יש שם ניטור וטיבוע שוטפים של ציפורים. נתוני אקלים הורדתי מאתר פתוח לכל של אוניברסיטת מזרח אנגליה, ועל קבצי הנתונים הללו ערכתי ניתוחים סטטיסטיים. אז נתחיל בספרי התוכנים. ציפור קטנה יחסית, ניזונה מזרעים בעיקר, סליחה, מחרקים בעיקר, ונפוצה מאוד, כפי שאתם רואים כאן במפה. האזור הצהוב זה האזור של הכינון, הרביעייה, כמעט כל אירופה וחלקים מאוד נרחבים באסיה, והאזור שצבוע בכחול, אזור הרביעייה חריפה שלהם, צפון מזרח אפריקה רצועה וחלקים בדרום מערב אסיה. כאן אתם רואים גרף של מועד ההגעה של ספחי התוכנים לאילת לאורך השנים. היו לי קרוב ל-27,000 פרטים באוסף הנתונים. הקו האדום מייצג את המועד שבו הגיעו מחצית מהציפורים לאילת, הקו הכחול את המועד שבו הגיעו רבע מהפרטים בכל אביב לאילת, והקו הירוק את המועד שבו הגיעו 3/4 מהפרטים. עכשיו, יש כאן מספר מגמות שאני רוצה רגע להתעכב עליהן. ראשית, אתם רואים תנודות מאוד גדולות בתקופת ההגעה, עד פחות, משך פחות או יותר מחצית התקופה הראשונה של איסוף הנתונים, ואיזושהי התייצבות בהמשך. ומה שיותר מעניין, אנחנו רואים כאן עלייה, זאת אומרת התאחרות במועד ההגעה לאילת, לאורך השנים, עד פחות או יותר 98, ואחר כך שוב התייצבות. עכשיו, זה סותר מה שאמרנו לפני שתי דקות, שהרבה מינים הקדימו את מועד ההגעה שלהם. אז יש מינים שמתנהגים אחרת, ומעניין שעבור ספחי התוכנים אותן תוצאות עצמן התקבלו גם בתחנות טיבוע נוספות באירופה. עכשיו, מה שאני עשיתי זה לקחת את מועד ההגעה של מחצית מהציפורים לאילת, ולבדוק קשר קורלטיבי בין מועד ההגעה לאילת לבין משתנה אקלים אפריקה, באזור החריפה. לטובת אלה שלא זוכרים בדיוק מה זה קורלציה או מתאם, אני רק אזכיר בקצרה שמדובר אנחנו בודקים קשר קורלטיבי, אנחנו מקבלים מספר, ערך מספרי בין מינוס 1 לפלוס 1.
אם התוצאה היא בסביבות האפס, המשמעות היא שאין קשר, וככל שאנחנו מתקרבים יותר לקצוות, לאחת או למינוס אחת, המשמעות היא קשר הדוק יותר. אז בדקתי כ-50 משתני אקלים, רובם לא הראו שום קשר, ופה יש רשימה של המשתנים שהקשר הוא יחסית משמעותי. אתם רואים שערכים לא מאוד גבוהים, למעט משתנה אחד, הגשם הממוצע בחודש פברואר. אנחנו יכולים לראות את זה כאן בצורה גרפית. כל נקודה מייצגת אביב אחד. הגובה שלה זה מועד ההגעה באותו אביב לאילת. המרחק פה על ציר ה-X זה כמות הגשם באותו חורף, באותו פברואר באפריקה. ואתם רואים שיש כאן מגמה מאוד ברורה של ירידה. זאת אומרת שככל שהציפורים מגיעות, ככל שיורד יותר גשם בפברואר באפריקה, הציפורים באותו אביב תגענה לאילת מוקדם יותר. והתגובה הראשונית, כמובן, האינסטינקטיבית שלי כשראיתי את זה, הייתה, וואו, איזה יופי, נורא פשוט. יורד יותר גשם, יש מן הסתם יותר מזון, הן יכולות לאגור שומן לנדידה מוקדם יותר, ובזכות זה אנחנו רואים אותן מוקדם יותר באילת. אבל אם תעיפו כאן מבט על כמויות הגשם, אנחנו בעצם מגלים שמדובר בכמויות משקעים מאוד מאוד קטנות, בין מילימטר, במקרה אחד הכי קיצוני, 12, בדרך כלל בין מילימטר ל-8 מילימטר גשם לכל אורך חודש פברואר. זה לא באמת גשם, זה יותר טפטופים. אז מצד אחד אנחנו רואים קורלציה מאוד גבוהה בין מועד הגעה לאילת לבין משקעים בפברואר ובמידה מסוימת גם במרץ באפריקה. מצד שני אנחנו מדברים על, על כמויות משקעים זניחות שלא סביר שהן משפיעות באופן משמעותי על שפע המזון, והשאלה הנשאלת היא כמובן, מה קורה כאן, למה אנחנו רואים כזה, כזו קורלציה, כזה קשר. אז כאן אתם רואים אילוסטרציה של תנועת עננים סביב לעולם, הכתמים כחולים ירוקים זה עננים, פה אתם רואים את החודשים המתחלפים, וכאן נמצא אזור החריפה של ספחי התוכנים. הגשם כאן יורד בקיץ, בעיקר יולי-אוגוסט, עוד טיפה ספטמבר, ואחרי זה כל המערכת נעה דרום על עבר קו המשווה. עכשיו, בינואר יש איזשהו סוויץ' כתוצאה משינוי זרמי אוויר מעל אפריקה, והמערכת מתחילה לנוע צפונה, אבל היא לא תגיע לאזור החריפה לפני אולי קצת ביוני. מה שאני מנחשת שקורה, זה שכתוצאה משינוי זרמי אוויר והסוויץ' הזה שלה, והתחלת התנועה צפונה, מספר עננים בקדמת בחזית המערכת, מצליחים לברוח קדימה ולהמטיר כמה טיפות על אזור החריפה של ספחי התוכנים. והכמה טיפות האלה משמשות איזשהו סימן או אות לציפורים שהעונות מתחלפות ושהגיע הזמן לצאת לדרך. עכשיו, כשיצאתי עם הרעיון הזה, היו מספר אנשים סביבי שקצת הרימו גבה, מה פתאום, לא שמענו על כזה דבר אף פעם. אז ניגשתי לספרות המדעית וגיליתי שבעצם לא המצאתי שום דבר. מסתבר שיש מספר מינים של ציפורי מים באוסטרליה שעושות בדיוק את זה. הן בתגובה לגשם מתחילות נדידה קצרת טווח אמנם, אבל נדידה, ועונת רבייה. ואם זה קורה בציפורים במקום אחד, אין שום סיבה להניח שזה לא ייתכן במקומות נוספים. דבר שני שמצאתי זה איזשהו מחקר מאוד מעניין של שני מדענים רוסים, סוקולוב וקוסרב, בים הבלטי, באזור הים הבלטי, שגם הם עבדו על הגעת אביב של ציפורים לתחנת טיבוע, ובין השאר הם הסתכלו על ספחי התוכנים. והם גילו שההגעה של ספחי התוכנים לאותה תחנת טיבוע בים הבלטי, באביב, נמצאת בקורלציה עם איזשהו אינדקס, North Atlantic Oscillation Index, תכף אני אסביר מה זה, באותם חודשים, ממש פברואר ומרץ, שאני מצאתי קורלציות עם גשם באפריקה. כמובן מיד, אוקיי, עכשיו מה זה ה-North Atlantic Oscillation Index הזה? זה אינדקס שמתאר היווצרות של מערכות עננים מעל האוקיינוס האטלנטי, והמערכות העננים האלו משפיעות גם על הגשם באירופה כמובן, וגם על אזורים מסוימים באפריקה. עכשיו, כמה שחיפשתי בספרות לא מצאתי שום דבר על האזור של ספחי התוכנים, ותוצאה מכך יצרתי קשר עם מטאורולוגים בתחום הזה ברחבי העולם, גם פה בתל אביב, פרופסור ברוך זיו, וגם בארצות הברית וביפן,
ושאלתי אם ייתכן, מה הם יודעים על, על קשר, אם ייתכן קשר בין אותו אינדקס לבין הגשם שאני רואה, ב, או האקלים בכלל, באותה, באותו אזור של ספרי התוכנים. והתשובה הייתה שזה יכול להיות, שזה לא ידוע, זה לא נחקר. הדברים האלה עדיין בתהליכים של מחקר, כל המערכות המטאורולוגיות האלה, אבל כל אחד כאן ייקח את זה לאן שהוא רוצה, אני חושבת שהתשובה כתובה פה על הקיר. המחקר הזה פורסם, מי שרוצה להעמיק, אני גם אשמח לענות על שאלות, ואני אחר כך, בסוף היום, ואני רוצה לעבור בדקות שנותרו לחנקן הנובי. החנקן הנובי הוא הקטן ביותר מבין החנקנים שאנחנו מכירים. גם הוא, בדומה לספרי התוכנים ובניגוד לשאר החנקנים, ניזון מחרקים. וכפי שאתם רואים, התפוצה שלו הרבה יותר מצומצמת, הוא מקנן באזור הבלקן, יוון, טורקיה, איראן, גם אצלנו. ובחורף הוא נודד כאן דרומה, שוב לרצועה בצפון מזרח אפריקה, שדומה מאוד מבחינת המיקום לאזור כינון של ספרי התוכנים. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הגעה של החנקן הנובי לאילת לאורך זמן, אין כאן שום מגמה שניתן להצביע עליה, אבל אצל החנקן הנובי קל להבחין בין זכרים ונקבות, וניתן גם להבחין בין זכרים ונקבות צעירים, והנתונים האלה קיימים, וכשהסתכלתי עליהם גיליתי שיש הבדלים. מצאתי הבדלים מובהקים סטטיסטית בין זכרים ונקבות בתוך כל קבוצת גיל, הזכרים תמיד מגיעים ראשונים, ומצאתי הבדלים בין בוגרים וצעירים בתוך כל קבוצת גיל, כשהבוגרים תמיד מגיעים ראשונים. זאת אומרת, אנחנו בעצם רואים כאן איזשהו דגם של זכרים בוגרים מגיעים ראשונים, 6 ימים בממוצע מאוחר יותר מגיעות הנקבות הבוגרות והזכרים הצעירים, והנקבות הבוגרות מגיעות אחרונות, הצעירות, סליחה, מגיעות אחרונות. עכשיו, הדגם כזה של הגעה בזמנים שונים של קבוצות גיל ומין לאזורי רבייה וכינון, היא תופעה מאוד נפוצה בעולם הטבע, לא רק ציפורים, גם מינים אחרים, וזה הוסבר על ידי מדענים כבר לפני שנים כאסטרטגיות נדידה שונות, שנובעות מצרכים שונים של הקבוצות השונות. מה הם הצרכים השונים? אז הזכרים הבוגרים ממהרים לתפוס טריטוריות, וגם להתאושש ולהתייפייף קצת לפני שהנקבות תגענה. הנקבות, לפחות את החיפוש הראשוני של טריטוריה הזכר יעשה, אבל הן צריכות להתחיל לקנן בזמן, אז הן יוצאות אחר כך. צעירים הם חסרי ניסיון, הם נדדו רק פעם אחת דרומה בכיוון ההפוך. הם מעולם לא התרבו, חסרי ניסיון לחלוטין ברבייה, הם לעתים קרובות בעלי מעמד חברתי נמוך, הם לפעמים קטנים יותר פיזית. הסיכוי של זכר צעיר מול זכר בוגר בתחרות לטריטוריה הוא מאוד קלוש. ולכן אולי כדאי לו לא לקחת סיכון כל כך גדול ולצאת מוקדם מדי ולהישאר עוד טיפה לאגור קצת שומן לפני שהוא יוצא לדרך. מצד שני, הזכרים, גם הצעירים, הם כבר בוגרים מבחינה מינית ויש להם את אותו דרייב פנימי לצאת לנדידה מוקדם, ולכן אנחנו רואים אותם יוצאים לפני הנקבות הצעירות לפחות. והנקבות הצעירות לא ממהרות לשום מקום, סיכויי הרבייה, הצלחת הרבייה של נקבות צעירות הם מאוד קטנים, ולכן באמת עדיף להן לדאוג להישרדות שלהן ולצאת הדרך כשהן באמת מוכנות ולא דקה אחת קודם. עכשיו, אם אנחנו מדברים על אסטרטגיות נדידה שונות, צרכים שונים של קבוצות שונות, אז המשמעות היא מן הסתם קשרי גומלין שונים עם הסביבה, והסביבה לפני שמתחילים נדידה היא אזור החריפה. ולכן בעצם אפשר לצפות לקשרים ייחודיים של כל אחת מהקבוצות בין הגעה או בין תזמון נדידה לבין התנאים באזור החריפה. ולפיכך עשיתי פה בעצם דבר מאוד דומה למה שעשיתי אצל ספרי התוכנים, בדקתי קשר בין מועד הגעה לתנאי אקלים באפריקה, בנפרד לכל אחת מקבוצות הגיל והמין. וכמו שתראו בעוד רגע, התוצאות שלי באמת מאששות את ההשערה הזו. יש פה גרף, אל תנסו לקרוא, אוקיי? מה שאני רוצה כאן זה תסתכלו על הצבעים, תסתכלו על הדגם. כל טור כאן מייצג את אחת הקבוצות, העמודה השמאלית זה משתנה אקלים, והצבעים, המקומות הצבועים זה קורלציות גבוהות, זאת אומרת, זה משתנים שעבורם יש קורלציה גבוהה, מה זה גבוהה?
בין 0.45 ל-0.8 אפילו יותר, ואתם יכולים לראות שבכל טור האזורים הצבועים הם במקום שונה. זאת אומרת, כל קבוצה יש לה את המשתנים שאיתם יש להם קורלציה גבוהה, ומדובר במשתנים שונים עבור כל קבוצה. אני טיפה אפרט. הזכרים הבוגרים מראים קורלציות בעיקר בפברואר ומרץ, ממש טרם היציאה לדרך, שזה מתיישב נפלא עם העובדה שהם יוצאים ראשונים, הם תלויים יותר מהקבוצות האחרות בתנאים ממש טרם נדידה, אם להגירת שומן ואם לצורך איזשהו עוד סביבתי בדומה לספחי התוכנים. הזכרים הצעירים, להפתעתי הרבה, מראים מתאם גבוה בנובמבר, ערכים של 0.8 למספר משתנים. חשבה שנייה זה לא כך מפתיע, וגם במרץ אגב. עכשיו, בסתיו, תזכרו שהצעירים מגיעים בסתיו לאזורי החריפה אחרי נדידה ראשונה בחייהם. הם קטנים, הם חסרי ניסיון לא רק בנדידה, אלא במעוף בכלל. הם מגיעים, אלה שמצליחים לשרוד את הנדידה המאוד תובענית הזאת, מגיעים מותשים, והתנאים בשטח קריטיים לא רק להישרדות המיידית שלהם, אלא גם ליכולת שלהם להחזיר לעצמם את כל מה שהם איבדו לאורך הנדידה, מפני שהחורף, כמו שאמרנו, באותו אזור הוא יבש, והם חייבים להיות מסוגלים לשחרר בצורה יעילה למזון, כדי לשרוד את החורף, וייתכן מאוד שזה גם משפיע על התזמון של הנדידה באביב. ובאביב מעניין שהקורלציות כן הן במרץ ולא בפברואר כמו אצל הזכרים. מאוחר יותר, אמרנו, הזכרים הצעירים מוצאים מאוחר יותר. ונקבות מראות מעט מאוד מתאם, קצת בסתיו בדומה לזכרים, אבל ברמות הרבה יותר נמוכות. ובאביב הן צריכות לצאת, הן לא צריכות לצאת למהר לשום מקום. סליחה, אני בלבלתי, אני כבר בנקבות הצעירות. סליחה, אני חוזרת בי. נקבות בוגרות, אנחנו רואים מתאם גבוה בשתי העונות, לא גבוה כמו אצל הזכרים, אבל גם בסתיו, גם באביב, ערכים של 0.66, 0.67. בסתיו הן מגיעות מותשות, לא רק אחרי עונת נדידה, אלא גם אחרי עונת רביעה שקדמה לזה, שהיא מאוד תובנית. ובאביב, כמו שאמרנו, הן גם צריכות לצאת במועד. והנקבות הצעירות מראות מעט מאוד מתאם, אמרנו בסתיו קצת, בדומה לזכרים הצעירים, ובאביב, הן לא מראות שום מתאם, אמרנו שהן לא ממהרות, וזה לגמרי מתאים לציפיות שלי. ולסיכום, הראיתי פה שיש לנו קשרים ייחודיים לכל אחת מהקבוצות, קבוצות הגיל והמין, עם מועד ההגעה לאילת. ואני חושבת שזה חשוב במיוחד לאור העובדה שאנחנו דובר כאן כמה פעמים היום על החשיבות, אנחנו מנסים להבין איך האקלים משפיע על נדידה, במיוחד לאור שינוי האקלים, אבל רוב המחקרים הם ברמת המין, הספישיס, ואני חושבת שהמחקר הזה מדגים את החשיבות של ללמוד את הנושא גם ברמה של הרכב האוכלוסייה, הגיל והזוויג. ואני רוצה להודות קודם כל המנחים שלי, פרופסור ירון זיו מאוניברסיטת בן גוריון ודוקטור שי מרקמן מאוניברסיטת חיפה. דוקטור נועם וייס שיושב פה, סוף סוף הזדמנות להודות בעל פה לך ולדן אלון על האפשרות להשתמש בנתונים האלה, אחרת המחקר הזה לא היה יוצא לדרך. וגם נועם וגם וייס, רדפתי אחריהם בלי סוף עם המון שאלות שהיו לי, אני לא צפרית מקצועית במקור. תמיד עם חיוך, תמיד בסבלנות, כיף גדול לעבוד איתכם. וגם אני מאמינה שיש פה בקהל לא מעט אנשים שאיפשהו בחייהם טבעו וניטרו ציפורים באילת. אני חויבת לכולכם תודה גדולה. תודה על ההקשבה.